ביקשו ממני שאני אפתח את הערב הזה. אז הסיפור הראשון שאני אספר לכם כיצד נולד הספר הזה, או לא כיצד נולד, כיצד התפתח הספר הזה. אני חוזר בי, כיצד התפתח הספר הזה. ביום אחד אני מקבל טלפון משליח התלמידים החברים שלי פה שנמצאים, אומרים, אנחנו רוצים לבוא אליך. מה יש? אנחנו כתבנו איזה ספר. אנחנו רוצים שתקרא אותו ותראה מה אתה אומר על הספר הזה. ואמרת להם, בבקשה, תבואו. באו, הם סיפרו לי, יפה, אמרתם, תשאירו לי את הספר לקרוא, את החומר. אני לקחתי את הספר לקרוא וראיתי ספר יפה מאוד על העיר העתיקה בירושלים ואיך על שימור העיר העתיקה בירושלים ועל התחוריות השונות בין העיר העתיקה בירושלים, אבל ספר גדול ויפה מאוד, מצא חן בעיניי, אבל דבר אחד עורר אותי בהתחלה. החלק הראשון של הספר היה יותר מדי ארוך. אני חשבתי שהספר הזה מתרכז בעת החדשה, ולכן הוא צריך להיות בעיקרו בעת החדשה. לכן הזמנתי את שני החברים האלה אליי, וביקש מהם קצת שיתקנו את הספר, אמרת להם ברצונם, והם תקנו את הספר, ואני שמח, והספר הופיע בצורה הטובה והיפה ביותר. אבל מה הנקודה שרציתי להזכיר ולומר? כי בסופו של דבר אנחנו צריכים לזכור דבר אחד בקשר לעיר העתיקה בכלל ובקשר לירושלים גם כן, שבמלחמת העצמאות ירושלים נפלה, לא, ירושלים לא הייתה יהודית במשך 19 שנה מאז תום מלחמת העצמאות ועד מלחמת יום איך? ששת הימים, כן, עד שהופיע מלחמת ששת הימים, עברו 19 שנה שירושלים בעצם לא הייתה, נחתם הסכם, אחרי שנגמרה מלחמת העצמאות, נחתם הסכם שמדינת ישראל חתמה עליו, שירושלים לא כלולה בתוך השטח, וביקשו שיאפשרו ליהודים ללכת לביקורים לכותל המערבי, וגם את זה הערבים לא אפשרו, ובמשך 17 שנה לא הלכו יהודים לעיר העתיקה, לכותל המערבי, לעיר העתיקה וכדומה. מה קרה כאן? שאז באה מלחמת ששת הימים, צריך להבין את ההיסטוריה כמו שהיא קורה, ומלחמת ששת הימים מבחינות מסוימות זה אולי אחד הדברים המפליאים והחשובים יותר שקרו. ובמלחמת ששת הימים יצאו מחדש ובחורים מירושלים נפלו, תלמידים שלנו מהאוניברסיטה נפלו, יכולתי לספר לך בכל הדברים, והיה קרב קשה מאוד ובחורים צעירים פרצו לכותל והכותל נכבש מחדש, ואז הייתה התלהבות עצומה על ידי כל היישוב בארץ, דתיים ולא דתיים, שישנו הכותל וצריך לבנות אותו מחדש. אבל אז בא, ולכן אז באה הבעיה הקשית, איך בונים אותו מחדש? 19 שנה הוא לא היה קיים, אז לא הייתה בעיה. עכשיו כל העיר העתיקה בידי ישראל, כל הארץ בידי ישראל, אבל יש צורך לבנות את הכותל. וככה צריך לתפוס את הדבר. אז הבחורים והמנהיגים והחיילים והמפקדים רצו שהכותל יקבל צורה אחרת, שיקבל יותר צורה לא דתית, אני אומר במפורש, צורה יותר כללית. והחברה הדתית שניהלה, הייתה קשורה לכותל, עמדה כנגד. ואז בעצם התחיל מאבק שעליו מתמרגש הספר. וככה צריך לקרוא את הספר הזה. אמרתי להם, תעזבו את החלקים הקודמים, תראו קצת את הדבר הזה ותעמדו על הנקודה הזאת. הם עשו את זה יפה מאוד, וזה כתוב בתוך הפרקים עצמם, בתוך הספרים עצמם, ואתם צריכים לקרוא את הספר, אז תלמדו מה קרה
בעיר העתיקה מאז שכבשו מחדש את הכותל, אחרי 19 שנים של הפסקה, ולא רק את הכותל, אלא כל העיר העתיקה, כל העיר העתיקה הייתה לפי אף אחד. תודה רבה.